למעלה ממחצית בני הנוער בישראל כיום צורכים אלכוהול במידה מסוימת. תגליות המחקר שלי, שעסק בנושא, עשויות למקד, לשפר ולייעל תוכניות ומערכי שיעור ומועברים כיום בבתי הספר. תקופת ההתבגרות היא משמעותית בנוגע לעיצוב עמדות בתחומים רבים, ביניהם גם צריכת האלכוהול ועישון, ואלו בדיוק המשתנים שבדקתי במחקר הנוכחי. איך עשיתי זאת? יצרתי קשר בערך 250 נשאלים וביקשתי מהם לדרג גדים רבים הנוגעים לאותם משתנים. עמדות כלפי צריכת אלכוהול, עמדות כלפי עישון ומקובלות חברתית. אחרי שניתחתי את התוצאות, גיליתי מספר ממצאים מעניינים. הראשון הוא שהמתאם, הקשר בין אותן עמדות, עמדות כלפי צריכת אלכוהול לבין עמדות כלפי עישון, הוא גבוה ומובהק סטטיסטית. במילים אחרות, גיליתי שאלכוהול ועישון הולכים ביחד. בן נוער שעמדתו תהיה חיובית כלפי אלכוהול, כנראה שעמדתו תהיה חיובית גם כלפי עישון. בנוסף, בדקתי וסקרתי תוכניות ומערכי שיעור רבים, וגיליתי כי מרבית התוכניות לא קיבלו את שיתוף הפעולה של התלמידים, והיעילות שלהן הייתה נמוכה מאוד. מדוע? מפני שאותן תוכניות שללו לחלוטין את השימוש באלכוהול, דבר שהכעיס ועצבן תלמידים רבים שלא השתתפו בשיעורים כלל ולא הושפעו מהתכנים שהועברו. כמו כן, מרבית התוכניות התעמקו אך ורק בהענקת ידע, דבר שעל פי מחקרים רבים בכלל לא תומך בשינוי העמדות ובהפחתת הצריכה, ולעיתים גורם להפך.